הכלכלה תזכור, היא לא המקום שהספר אומר אתה תעשה עסקה היכן שהתועלת עולה על העלות. זה לא קיים בממשלה, כיוון שכשהיא בודקת את התועלת היא מסתכלת למי התועלת. בדיוק. וכשהיא בודקת את העלות היא שואלת על מי מוטלת העלות. ואם העלות מוטלת על כולנו ואנחנו שותקים והתועלת היא מועטה, היא קטנה מהעלות, אבל היא הולכת לחזקים שיש להם כוח לבוא ולהגיד לך, אתה לא רוצה לבוא אצלי אחר כך, זה לא בא לך. מה אתה אומר? יש לי בנק גדול, יש לי עסק גדול. אז הלחץ שמפעילים בעלי הכוח במקום שיש בורות של פוליטיקאים, אינטרסים סותרים גם של פוליטיקאים וגם של אה, פקידים ותקשורת, שבבעלות בעלי הון ויכולה להפוך אותך לנוכל מצד אחד, או הגאון הכי גדול של נולד מצד שני. כן. אתה יודע, <אח> כל אידיוט שגרם נזקים של מיליארדים במדינה, לטובת, כמובן, בעלי הון וחברות גדולות, תקשורת לסטרל. שהוא לתחל. יצא מהאוצר, התקשורת עשתה ממנו, וואו, הגאון הכי גדול שנולד עלי אדמות. אני יצאתי מהאוצר, מה עשתה ממני התקשורת? נוכל, שקרן, רמאי. לא כל אני... התקשורת. ניסו להשחיר או... את שמך.